פעם אחת מרוב חרדות הקלטתי שיר וכאילו נעלם לי הכל בזמן ההקלטה. ואז בעל האולפן אומר לי, גיא, מה קורה לך? אמרתי לו, אני לא יודע, נעלם לי הכל. כאילו, אמר לי, תקשיב, נראה לי שאתה קצת, עזוב, תבוא איתו ביום אחר. וראיתי ששבוע שלם לא יוצא לי קול. ואחר כך הבנתי שאני בחרדות. אז הוא אומר לי, אני אקח אותך לאיזה בדואי ברעת, ונראה, הוא יוציא לך את הפחד. עכשיו שאני חושב על זה, אני לא מאמין שהייתי כל כך תלוש ולא אני. וואי, זה ממש לא נשמע לי גיא שאני מכירה. בדיוק, זה הקטע, שלא הייתי אני. הוא לקח אותי לאיזה בדואי, הבדואי מסתכל עליי, לוקח חוט אדום, ומתחיל לספור אותי, כאילו מכף רגל ועד ראש, ועושה לי צמיד על היד, הוא אומר איזה ממלמל משהו בערבית, הוא אומר לו, הוא יהיה בסדר. כמובן שזה לא עזר אחר טבונה. הלכתי לרופאה באשדוד, היא אמרת לי, חמוד שלי, אתה בחרדות. והביאה לי כדור כאילו הרגעה, וזה היה לוריבן. לא ידעתי שזה כמו כדור הרדמה. דווקא ביום שלקחתי את הלוריבן, היה פורץ בתוך הבית בלילה. וישנת? וישנתי. מה קורה? אני שומע רעשים, העיניים פקוחות, אבל הגוף שלי לא יכול לזוז. ואתה משותק, אתה לא מסוגל. למזלי, הוא גנב רק את מה שהיה על השולחן וברח. תראי לעצמך, כי הוא לא יכול היה להרוג אותי גם באותו יום.